מדברים ברדיו. מדברים ברדיו כמעט 48 דקות אחרי 12. אני רוצה להגיד עכשיו שלום לראש עיריית מגדל העמק, אלי ברדה. שלום לך. היי, צהריים טובים לכם, מה שלומכם? שלומנו טוב, ואני מניח שמגיעת לך ברכות. זינוק של כמעט 9%. 9% ביישובי, זה נכון, ו-15% בבית הספר התיכון היחידי שלי בעיר. ובאמת הישג יפה ומרשים. אני יותר מתרשם מזה שבמשך 4 שנים ביישובי עלינו ב-24.8% ובבית הספר התיכון עלינו ב-32%. אני מתרשם יותר מהמגמה שבמשך 4 שנים, כל שנה אנחנו עולים ושומרים על המגמה, אבל החגיגה היא מאופקת, או השמחה היא מאופקת, כי יותר באה לתת אנרגיה לכוחות שעוסקים בחינוך בשטח, לדרבן אותם למוטיבציה שהנה אפשר להאמין ואפשר להשיג, ואנחנו מאמינים ביכולות של כולם. אבל אני תמיד אומר להם באותה נשימה, רבותיי, כמו שאני אומר לכם, כל שנה צריך לנתץ את רגל הזהב שנקרא תעודת בגרות. התעודת הבגרות במתכונתה הנוכחית היום אינה משקפת את איכות הבוגר או את איכות מערכת החינוך. בתעודת הבגרות הזו לא בא לידי ביטוי איכות תעודת הבגרות, או לא בא נושא החינוך הערכי. היא בסופו של דבר, מי שמציין תעודת בגרות של 3 יחידות יכול לתלות אותה על הקיר, אבל לא יכול ללכת איתה להירשם לאוניברסיטה. ולכן למידה משמעותית, חינוך ערכי ותעודת בגרות איכותית היא היעד הנכסף להישג אמיתי של מערכת החינוך ושל הבוגר האיכותי בכל יישוב ויישוב. אתה יודע, אני אמרתי כאן בפתיח שהיום העניין הזה של זכאות, אחוזי זכאות לבגרות, זה הפך להיות מין מדד כזה, שלפיו מודדים ראשי רשויות. אתה ראש רשות מאוד מאוד ותיק. איך יכול ראש רשות באמת להיות זה שמשפיע על התוצאה הזאת? כי אתה אומר, הנה, התוצאה הזו למעשה היא, לא רוצה להגיד חסרת משמעות, אבל יש לה משמעות נמוכה. ראש רשות יכול להשפיע. אני יכול להעיד על עצמי, אני מחזיק תיק החינוך ביישוב, ואני דואג להשיג תקציבים ותוכניות ופרויקטים, גם מתוך התקציב של הרשות וגם מעבר לתקציב של הרשות, כדי לשמר מגמה. כי גם שיש קשיים וגם שאתה מתלבט בקרני הדילמה מה לעשות, את מה לקצץ, את מה לתעדף, אנחנו שומרים על מערכת החינוך ואפילו מעשירים אותה בהשקעות שמבחינתנו הן עתידות להניף פרי של בוגר איכותי, של מערכת חינוך טובה ואיכותית. אז לראש הרשות יש השפעה. אחד מהעקרונות המלחמה, אפשר לומר, בצה"ל, זה מדבר על מיקום המפקד. כשהמפקד אומר, אני עומד פה, זה מקרין לכולם שזה חשוב, או זו הנקודה החשובה, או זה הנושא החשוב ביותר. ולכן אני חושב שרק ראש רשות צריך להחזיק את תיק החינוך, כדי לשדר את המסר שזה חשוב, הכי חשוב, כי רק דרך מערכת החינוך אפשר לצמצם פערים חברתיים, אפשר לתת הזדמנויות טובות לבוגרים, אחר כך ללכת לאוניברסיטה, אחר כך להשתלב, כאן שהם ירצו להשתלב, מעין מוביליות חברתית. ולכן אני אומר, ראית עם הישגים מדהימים לאורך 4 שנים, עלייה ועלייה, ושמעת גם את המספרים שאמרתי, היום כבר אמרו לי שמבין כל ערי הגליל והעמקים, מגדל העמק במקום הראשון, ואנחנו גם מתוך 10 היישובים בכל הארץ שעשו את קפיצת המדרגה הגדולה ביותר. קיבלתי את זה בסיפוק מסוים, אבל לא התרגשתי מזה ולא יצאתי מגדרי. אמרתי יישר כוח לכל העוסקים במלאכה, ואמרתי להם שמלאכה רעה לפנינו, כי אם אפשר להתבשם מההישג, אבל אסור לנוח על זרי הדפנה. כי בחינוך כל הזמן נדרשת עשייה, ועוד עשייה ועוד עשייה, אין רגע דל, אין רגע דל, אבל מפעם לפעם אפשר לעצור, להיטען בהרבה אנרגיות טובות של חוויה של הצלחה, שנותרת את הכוחות להמשיך במלאכת הקודש של חינוך ילדינו, והעלאת מערכת החינוך לראש שמחתנו. אלי ברדה, ראש עיריית מגדל העמק, אני מניח שנשוחח כאן גם בשנה הבאה, באותו תאריך פחות או יותר. תודה רבה. תודה לך ובהצלחה. להתראות.